ברוך אתה אדוני, אלוהי מלך העולם, אמר תלך אל מלך הארץ. אמן. מותי היום לאורך, אצל אף הרבוך, שחתי שירים אל החום, אין יוגו אל זר ישר קרא לי שוחה ודודית אוהבת לטב השושות דוחה בבוגו אל סלזור על ידך ישר ישר לדוב אל ידו ישר מורה ישועה בקשותינו ובוישתם עשי עלינו למחה והצחקה למושא היום מילה שיפנו עלילה שתה תשמיל לסגולה אל חזר זונה אוקיה לברינה שפתנו אז לרדת אמן אדוני יושי אדנה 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 Bye-bye.
אלוהים
משיח בן דוד, עם משיח בן דוד. תקעת לו. תקעת לו צרות הבא, ושמתנו בנים. אמן.
חתן וכלה, י"ג טבת, יורד במקדש של אש. חתן וכלה זה בית המקדש, האישה זה המזבח, האיש זה הלהבה, והיה בית הכובד יושב להבה, איתי מלבנון כלה, איתי, האישה של אדם מבין דיבות חוכמה, נון שלמה בינה, שאת לבנון, וזה איתי, איתי זה חודש טבת, כתוב בשבק עליים מאמר וב, איך כתוב איתי, גדול לענה איתי נועש, ידעו שם רגעים שם שם. גדול לענה איתי, איתי תמיד זה חודש לבית. הנה מקום איתי, זה חודש לבית. שם גנוז, לא רק גנוז. חודש לבית גנוז, לא רק גנוז, ואז אסתר נכנסת לבית חשבירוש, את המלכות במאה שתים שבע מדינה. וחצי עולם, העולם היה תחם שבע ארבע. אסתר זה אש, אש נוגה ברק, גמרת האש, תם לשפים ואחד, אסתר את הכולה אש, דבורה את הכולה אש, יעיל את הכולה אש, דבידי אש, אש על דבידות, כולה לבידי אש, אסתם מלבדים של אש, דברי המלבדים של אש, נדשת לפידות, כמו שכל אוהד בוער, כשאתה מתנבט, הכל היה בוער. ידעו שנבואה, לפי שאומר רמה, שומת השכנה שורה עליו, או שנביא מעיד, או שהשכנה שורה. ידעו שהשכנה שורה עליה, שהכל בוער באש. כמו רב לזו אמרה בשימו, ששם הבית בער באש. וכולן עשו החוצה, ולזו רק כלום. כמה מה ששפרו נהיה עוד יותר אש. כמה גם נפול אש. ולפילי הכל נפח לאש. המים נפח לאש, הכל נפח לאש. הוא אומר שבתוך המים יש אש. פרק ב' בפרוש לתתו אמר הרמב״ם, שבתוך המים נפח אש, וביום גילו שבתוך המים יש אש. שמהמים עושים אש. בפל מימן זה אש, הבעיה של אדם זה להפך לאש, כמו דבורה נביאה שאתה אש, שכתבה ניצות ממשה, יעילה הייתה ניצות מציפורה, סמיכה זה ציפורה, וסמיכה זה ציפורה, אין יותר סמיכה, בהתאבב אין פסרה, היא רצה שולכת, בלעד זה שמן בית, היא שמן בית אפשר להכנע את כל העולם, אז רואים רואים שולכת בלעד, הולכת לשמן בית, ובתאבב בפסרה, נשכה בעד לחלון, בעד לשנב, שם זה היה כזה מכשיר שרואים הכל. כמו שלא שבי הקו, אפילו שמשון הגיבור. שבי הקיבית השם, הפשפן זה בן שמשון. ודן זה שמשון, ודן. וירד אצלם לפלי ודן, דן זה שמשון. לפלי זה דבורה. אז אתה יודע, משה ראה את דבורה, משה ראה את שמשון. משה ראה את כל עד דן. עד יום האחרון, עד כת המתים. כן, ועוד ולוצף להמתים לא מחבר, כמו חד יוסף. לא יכול למחל לעולם, ללחם לעולם. למחל לעולם, מה כדי שבין לא תביק האמת? כמו רב עקיבא,
שהיה תמיד הכי גדול של הבלז הגדול. באים אליו שלישי הוא. פעם שלישי הוא אמר לו, עכשיו אתה רוצה לבוא, מזרקות של ברזל. חשוב שתפסדת. ומחתת עמוד א'. אם אדם בא לשאול את הצדיק, הוא רוצה לבוא מזרקות של ברזל. הוא רוצה מזרקות של ברזל. שבקים היה בו נצפות מסמרי, ובעשת לו נסובות מקושבי, ואדם יש לו קונן, כמו סיסרן, שאני רואה בקיבה. אדם בא לתקן קונן סיסרות, כמו 160 משקלה. פגנו 160, זה עשור ימים, פגנו 160 משקלה. דבר על קונן סיסרות. מכל זאת, אני ברודה, שנאצים, מרחבים. את אדם בא, ששון הגיבור, עמוד בפרשה. ששון הגיבור, יא, והייתי אחד לאדם, היה אשר אדם הראשון. מהי דוגמה של מעלה. ששון לא היה בן אדם רגיל. הוא היה נשמע עצמה מגיסי הכבוד. הוא היה נשמע עצמה בזמן הראשון. ויכל להפיל בית שלם. הוא רק נשמע לעמוד, להפיל בית שלם. ושערי עזבה היו 60 אמה. שני שערי עזבה היו 60 אמה. שני השערים הוא יירים בהנף יד. כל השם שמשון זה היה, שהיה שבחיים עולה מעלה לטלטל לו מקל. הוא היה שפיפון. מה זה שפונה לאורך? בלעם כתוב שבי, בו זה שפיפון. בלעם הגיעו שני רגליים. אוהב אבויים בלעם הגיעו שני רגליים, איך הוא ילך? היה לו קביים. ופעם הקביים נפלו על הארץ, הוא לא שלב הזמן להרים לו אותם. הוא בא שמירים את הקביים. אז השואל אמר להשם, זכור לי, זכור 20 שנה, שבחיים למד את האדם להרים לי את הקביים. אני הייתי זוכה על הארץ, נורים אותם לבד. הוא היה משותק בשני הרגליים, אז הוא היה לסחול על הארץ. הקם שלו שני להרים לו את הקביים. שלא ישרצו אותו, זה מושב של שקר. אז ששון בחר אף אדם בעולם לא זכה. בגלל ששון יחש את ישראל, כי הוא דן אותם כאבינים של השמיים. הוא ידן כמו השם בעצמו. ששון יתעבר בהשם בעצמו. יחש את ישראל, דן ידין עמו. הוא השם אחד. הוא היה השם אחד, הוא צריך להיות השם אחד. הוא נדבר על השם אחד. אדם יכול להפך לשם אחד. נדבר על פן וקלה שכל אור הגנוז גנוז אצלם. לכן איתי מזמן קלה. טוב, כתוב במים איתי. מזה מקום איתי. כי יש לקראת אסור, יש לקראת אסור. ויש לקראת אסור. ויש כאלה שגורסים לקראת אסור. יש כאלה שגורסים לקראת אסור. שם כתוב לקראת אסור. ושם היה אור הגנוז. שם היה כל האור הגנוז. ושם אי אפשר להיכנס רק בלי הגוף. כשיש חזן וקלה, בושטים את הגוף. כל חזן וקלה, בושטים את הגוף לגמרי. כי הקלה זה, אין לה שום שחוד בגשמיות. הקלה יש שום שחוד אירועים רעים, כי כבר בעולם הצילות, אין לה שום אירוע, אין לה שום מחשבה רעה. אז הוא יכול להיות בעולם הצילות. איתי מתבנון קלה, איתי, במים איתי. תהיה מזמנון תבואי, תשלום ראש המנה. נראות שניר וחמון. ממונות עריות, מראים עם רימון, עריות. כי החתן בקלה צמצון אצל עריות. ממונות עריות, תהיה בקלה זה. לאן? החתן בקלה צמצון לראות, ממצוא זה מערה, עם עריות, עם נמרים, ושם לישון. כי יש מצור הגנוז, שמגל זה ממקבס, מלמם גרדיו. פעם עזוב תראינה, ברקע בקר יוכל תבן, אז החזן יש להם תורה גנוז, לכן תלמוד תרגל, יכול לגור עם הריות, עם נמרים. שיש לו תורה גנוז, יכול לגור עם הריות, עם נמרים. הולכת עם הריות, עם הנמר. יש לו תורה גנוז, אז יכול לגור עם הריות, עם הנמרים. לכן הקטן בקלט, במרומד בזה, מאוד רגע, ועשה איזה חודש תבט, איתי. איתי זה תבט, איתי. תדעו לנה, איתי, זה תבט, הכל זה תבט, בגלל הסוף זה תבט. ופה לי יום הנביא לך הרבה יומים בלילה, בטבט, תמינו בבאר שבע. ושבאר שבע אדם, אם לא נגיד לבאר שבע, כבר הולכת הרבה יומים בלילה בלי לחום בלי לשתות. הוא לא צריך לכל לשתות, אבל אם היה בן המלך, אולי זאת פגל של... אבל לא יש לו שום שינוי בתורה. שום טאג אתה יכול לשנות, זה לא רק בטונים שם טאג, אתה לא יכול להוסיף טאג, להוריד טאג. נכון, אחר כך תדעו לך הרבה יומים בלילה, תגיד לי עוד שמונה יום נגיד לו לטוב. זה לא הרבה יומים בלילה, אתה לא עושה שום טאג, משה. כי בכנס אני כזה שהוא שם שלושה פעמים בלילה ואז יהיו לו שלושה פעמים של רחמים
עכשיו אנחנו אומרים תחנות, תחנות הרחמים, עד א' ניצן, אני צריך להגיד את זה, ניצנו בדיוק חודשיים וחצי, אז הזמן של חודשיים וחצי זה 70 יום, כאן בימי החנותים, יש לו 70 יום, הוא נפלא בא' תשרי, 70 יום שנגמר, ביו תסלב, עוד בבית יום, אנחנו מגיעים במחב ד', אני רוצה שהגבוהה הייתה בחפי, זה אין חפי, זה אין שום של חנוכה, זאת הייתה הקבועה של יעקב, קבועה של יעקב זה אין שום של חנוכה, כי זה אין שום שמר חנוכה, זה אין שום של פעמיים חנוכה, פעם לפי בשלמה עם שמונה עד אחד, ולפי בשלמה עם אחד ושמונה, ולכן אומר יהודה ליוסף, ואני שאתה בא ולאמר שם אבו אח, אין רק גם בגנות רק, לפי א' בית אב או לפי אח, ביום ראשון שמונה, כששמיים רואים תורה אין סוף, שמיים זה כנגד אפרים, ויש את ימינו, הלוא זה אפרים. למה הוא אמר לו, שאלה בני שכר, תביא את מנשם בצד שמאל, ותפרים בצד ימין, למה הוא מביא לו את אפרים בצד שמאל ומנשם בצד ימין? מסביר בני שכר, שאי אפשר לזאת אדם מהמקום שלו. אדם בא לעולם, אז יש לו את המקום שלו, את השורש שלו. השורש של מנשם זה בימין, השורש של אפרים זה בשמאל. אתה לא יכול לשאול את השורש. את לפחות בברכות להפוך, זה כן. ויש את זה, יד גמלו על אפרים, שואל צעיר. מה זה כואל צעיר? אף על זה שואל צעיר. לכוונה כואל צעיר, אז הוא חייל שם בשמאל. בכל אופן, אף על מישהו צעיר, כתוב כואל צעיר. כמו שיש לקבוצה, למה אפרים בשמאל? הוא כתוב, יש לו רבה עם ארצה, וכך את הילדם עם ברכב. הוא הולך לאט, יוסף לא הולך מהר, הוא הולך לאט, עם שני הילדים. ככבוד אבא, הולך בשתי תיעוד, אז הוא היה רוצה להגיד לו, תביא לי את מנשם בצד שמאל. הוא היה פשוט ימין, לא. אין דבר כזה, אי אפשר להזיז בן אדם, אי אפשר להזיז בן אדם במקום שלו. זה רק עם השורש שלו, את השורש אפשר לשנות. אבל הברכות, עכשיו אפשר למד תורה, מנשם משתמש, מנשם, עושה כל פעם לתות מכה. זה מכה של בית אבא, שמול לעיניהם. שמונה הכי גיבור בעולם, בככה זה יכול להוריד את כל התלונות של פרעה. אז הביאו את מנשה, הוא שיפקן, תנצה ככה, אז יש לו את הראש 180 מעלות. עכשיו התגענו את זה, עכשיו יש לו את זה, אני יוסף, כאן בעיר שאני יוסף. יש לו את מנצה, כאן אני יוסף, זה שכה הכי נורא בעולם. כזה שכה עובדה איתה בבריאת העולם, שכה אני יוסף. וזה שכה הכי נורא שוכל להיות, שכולם נפלו מהכיסאות. פה נפל מהגיסאה, מובעות תקפידו, וכולם זו לראש 180 מעלות אחורה. אז לצטט כאן אני יוסף, לצטט כאן אני יוסף אחרי 22 שנה, אחרי שאבי יוסף יוסף באבל, בפסק באפר, וכירד במי אבד שאולה, יקום ומקובל בידי שאם בן אחד יעלם לי, אני כבר ירד פני גיהנום, הרי מי אבד שאולה, יעקב לא ידע מה לעשור, יעקב לא יודע איך להמשיק את הגזרה, יעקב שלא יושבים להם שנה ובוכה, כמו פינוק. רק שרח לקחת אותם שימה. שרח אמרה, אבא שלי, שנייה לא יושב. אני לא הייתי נסע בה לשם את הלפית שנייה, פילונית שנייה, אין דבר כזה. אבל תמות, אם מישהו יפרסם שיושב חי, תיבד זה היה הקפדה, הקפדה של צדיק, מה לא תחיה, ולכן נפטרה. הגבי צדיק זה אפילו סתם ככה, זה ישר מתים. אוי ואבוי מזמן מפול בקבלה של צדיק. אז הוא ימות על המקום. אז הסתרצה למות על המקום. אמרו נשאר איזה קושי. קושי בגיל 120, קושי בגיל 140. אז כל שהוא ילך איזה קושי אחד, אבל לא, את סתרבת אשר. את הלכדה הכי יקרה והכי אהובה. איך לא צריך לעשות לנו את זה? כשיעקב יקפיד עליי שלא גידית לו את הסוד, והדיחים מן העולם. ולכן יוסף בחיים לא נפגש עם יעקב. יוסף בחיים לא נפגש איתו. וכתבה גם שם כשהוא חולה וכשהוא הגיע למצרים. כמו אם בוא אם יעקב יודע את הסיפור האמיתי, זה אני שואל בלכם מכל האחים. יעקב הכי לא יודע את הסיפור האמיתי. אז מקלט אלה נערה, שהוא נמכר, אולי חטפו אותו, אולי נפדו אותו, אבל זה היה הכל ברור, בספר הנראה, לא היה לו עולם. זה מנהלית לה, אבל זה לא היה ברור מה ואיך. אז אוי ואבוי אם יעקב היה נחשד בהקפדה חזקנה, אין פה לך לכתוב בבית שום מכתב. וכולם שהוא מחייב, יעקב היה יודע שאחים מכרו אותו, שאחים רצחו אותו,
לכל עבד יותר גרוע, איזה מגול פה קיבל, איזה מגול פסח, הוא כולו נקרא לו ארמה מהבשר, מהמכות, עד שגע לקבר רחל, פנטת פעקה, הוא גבוהה לכביש, הוא אומר, אני יודע שבלבך עליי, עוד כברת, ארץ לבוא אפרטה, העבודה היא לבוא אפרטה, אדם נולד לבוא אפרטה, אז בואו כברת, ארץ לבוא אפרטה, עכשיו מגיעים לאפרטה, זה הרגע שמגיעים לאפרטה, ולכן היא קבועה עליהם הדרך, בחיים לא קוראים אדם עליהם הדרך, היא היחידה בכל ההיסטוריה, עליהם הדרך, אז נכדה שקבועה עליהם הדרך זאת רק רחל, ובשלב בנים לגבולם, ובשלב אומרת אויב, כי רק רחל יכולה לרדת מהגלות ולעלות כולנו מהגלות, רק רחל היא הולכת איתנו בכל מקום, רק רחל לא עושה בזמן לפי שנייה, זו רק רחל, עם כל אימות הקדושות, זו רק רחל, לא עושה בזמן עולה לפי שנייה, הולכת מהכל מקום, לכן כולה עליהם הדרך, על הכביש, באמצע הכביש, אז פלפל נצלה ארבעה מודים בכיפה לפני 200 שנה, ובא מוספיור הסתיבו שני חדרים. אבל רחל עצמה יושבת בלב המדבר, עליהם הדרך, בלב המדבר, והיא רואה מקום השקועית לנו. האמא האמיתית, יושבת הצקה, אמא, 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 תוקים אמא, אז אמא קמה, אין דבר כזה. היא תפקו מהכבת, אמא מיד רצה, אמא לא עושה שני התלבת שלה, מיד אמא קמה, הוא רואה בבוא לו את הרבי, הוא מולל, היד התאפשה לו. נפחה לאבן, ואז הוא קס לך מיוסף, אבל כל המקום שיוסף מקבל, אנחנו צריכים לקבל את המקום האלה, מיליארד פעם בשנה מקבלים את המקום האלה, המקום הזה לא נמחלים בעולם, גם לא בכלל מניתים, אי אפשר למחול עליהם, ולא רב עקיבא, שהוא הכסיר שיעור אחד, במשך 40 שנה הוא יושב בכל השיעורים, הוא לא עושה שום שיעור, פתאום הכסיר שיעור אחד, מה לגמרנו, זה הכל עבוד, פשוט לדבר מסלול של ברזל, כי לא היה תלמיד כמו רב עקיבא ששימש רב אלעזר הגדול, לא היה כזה תלמיד בכל העולם. מרס במרפאת עמוד א', לא היה כזה תלמיד כמו רב עקיבא ששקרו אותו שלושה ברזל, כל יקרת מעיינו. מי זה כבר מעיינו? זה רב עקיבא. וזה זה הורס, שמחה, פשוט בעיקר. ליהודים, ליהודים. אהבת אהבה, בשמחה, בשמחה. Thank you.
רחל ולאה, ובני הרפרט, הכיוון שלנו הוא שקד לרחל, ומחזרם רעד ארון, אוהב לו אדם שפגע בו ארון, אוהב לו על ארון, בני בן דוד והצדיק, והצדיק הוא יכול להכניע את הכל. הצדיק הוא מכניע את הכל, הוא מכניע את כולם, הוא מכניע את כל הערודים, כל הנחשים, את כל היפה. ראיתי נחש קראו על ירצב, צרון ביניהם, עכשיו זה הרגע שמכניעים את הכל. מכנים את כל הפתרח היהודים לשבת, ליום שסתר ישראל וחשפירות, קיבלה את מלכות על כל העולם, שסתר היא המלכות, שסתר היא מלפתר והקודש, שסתר לוחמת, שסתר מקבלת מלכות על כל העולם, אז זה התשובה של סתר, קיבלה את כל המלכות, ולכן בעד רחל מתחברת עם לאה, עקיבה אלה נשים בקטר רחל, קבלה של אדם שהעקיבה הם קבלו בקטר רחל, ואז שהעקיבה נשים בקטר רחל, תהיה הגאולה, רעד, ומצא שמים בה, מרחל ולאה. אז זה מה זה אמרה, נמוגו, נמוגו של חופה. נמוגו של חופה זה בדיוק 99, נמוגו של 99. שדה חסן והקלה, נמוגו של חסן. יש חסן, כמו מלא, נמוגו של חסן. ויש שולחים לחסן וקלה קשיים כאלה, אז מלא כבר נמחקים כל יום של חסן. נמוגו של חסן, כולם נמחקים, כולם לא נשאר מהמספר. נמוגו של חסן. אז עובדה של אדם זה הנמוגו, להגיע לנמוגו. ורק על זה חופה, כי חופה של 99, נמוגו 99. אז אם יש חסן וקלה, שזה הורגנות, כשם גנה את הורגנות וחסן וקלה, איתי מלבנון קלה, אני אומר, תבואי, פעמיים את זה תבט. רק חסן שעושים לבחור ויש תבט, אז זוכרים שהורגנות נגנז בצורה חסן והקלה, ומורגן מזבן, פלח נהיה את כל שכנן, כל מחרימות בעולם. כשם שהרגע שמכנים את כל המות בעולם, לא משאים שום מלך, מכנים כל המות בעולם. נחל שליטים, נחל זה נקד אסור. יש אומרים, תקד אסור, שאומרים, תקד אסור, אני כנקד אסור. אז נקד אסור, שזה מינון, שזה החור שבתוך אסור, הנגד שעולה אסור, השקר שבחור בתוך אסור, ולכן נקרא בני צוריה, לכן צוריה נקרא בשם אסור. כולם נעפו באוויר, גם אבישה באוויר, גם הפעלה באוויר, כולם יעפים באוויר, לא יחד שלה באוויר, אבא באוויר. כי כולן השלישה להיות צוריה, להיות צור. אז גם ציפור על צור, היא לוקחת צור, כי בשמה צור, בשמה סלע. ציפור היא עשרה מצור, היא כולה צור, היא כולה סלע. שבנינו כתבים גודלי מנוחם, כמותנו חשובות, כשבלבים רדות נוראים, והבנות הם כמו סביות, ובנות אחד, הם היו מוכות כמו סבית אחד. אז כל העבודה של אדם להגיע לתבנית אחד, להגיע להיות כמו אחד, להיות כמו סבית אחד, באבנה אחד, בשביל אדם בא לעולם, להיות באבנה אחד. יש חסן וקלה, כמו שהם רצים חסן וקלה, שובה מלא אחד, תבנית אחד, והם היו קנטיים גודלים מנועם, ועל זה שהם נהיים קנטיים, כמו תמדו, על זה שהם שם של מלך המשיח, כזו חבר במועד, כל השורה שלנו, ורק להמשיך מלך המשיח, מה שיש חסן וקלה, שלא בשביל התאווה, אז רק להמשיך מלך המשיח. עכשיו שם וקלה, יש שום תאווה, אחת שלום, כשאז פוגעים במלך המשיח, הם באים להמשיך מלך המשיח, ואין הוגדים עד לבוקר, כך את חתן וקלה, אפשר להמשיך את מלך המשיח. חתן וקלה משלים את מלך המשיח. כל חתן וקלה משלים את מלך המשיח. כל חתן וקלה יכולים להביא את הגאולה. כל חתן וקלה יכולים לבנות בית המקדש. לכן שאתם יודעים על טבת, היום שצריך לבנות בית המקדש, היום שצריך לסנס להביא לך שבועות. וחשבועות של כזה שבועו, פרעו, וזה עבודה. באים מכן, נתיים אני, מה זה? אז כזו בואו בואו לשמיים, מר הנביא. להפקעת את המקרה, את הקמאת, כל העבודה לקחת את הקמאת, לקחת את הקמאת של הכתר, ולבוא את זה לכולם לתפארת,
ואתם מטיפת השם, השם מלך, שלנו אין תשובה, אדוני מלך. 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 ועד דרך הספן והקלה, שעד דרך הקלה אפשר להמליך את השם. אם פעם שזה שם, זה חזן וקלה, לכן אנחנו רואים במים קלה, פיר מלכלה מבנת בבואי, תשום ראש למנה, מראש, מראש, מראש פני בכבוד, הריות, כתפיים וכאלה יכולים לגור בתוך הריות. כתפיים והקלה עם כאלה קדושים, ואיזו קדושה מיוחדת, שומעת הריות ולך על החתפיים והקלה, שומעים לגור בתוך הריות, בתוך נמרים, ושמראה על כל הספטרחה, על כל מחמות בעולם, על כל הרשעים בעולם, שרק החתפיים והקלה, כשאים מכנים אותם, וזה נצטרך לגולה שלמה, אמן אמן. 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 לי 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 שהכל ברא לכבודו. אמן. הוא רצה מהעולם יוצר החדה. אמן. אז מה שעשה את זה למשל, הוא עשה דמות למיתו. גם לדעת, בואו לדעת, נראה יוצר החדה. אמן. עכשיו זה כאלה, לקחת רות לדעת שלך בשביל עמך, ודעת, נראה יש לו ציון בבניה. אמן. ומשפה מראים, ראו בי, נראה יש לך בגנת מכסדם, ודעת, נראה יש לך חסן וחלה. אמן. הוא עשה את מלך העולם, אשר בא. שים רחש פעם וקלה, גיל ארין עדיף לבחן בה, אבא וארבא שלום וריהוד, ואירת הנשמה בארץ יהודה, ובכל שעות ירושלים. כל עשור
אחד בן קולקלה, כל בעוד בנים רובות, בנועים של גנות פלום, ברוך אתה אדוני, ומהחשן עם הקלה. אמן. אדוני עולם בורא פלגפת. אמן. אני מה?